שלום לכולם, תרגיל 19 בעמוד 199 מתוך מבחן מצב. נקרא את השאלה. לפניכם סרטוט של שני ישרים, G של X ו-F של X. הנה F והנה G. צורך הנוחיות נרשום כאן G ופה F. סמנו את הטענה הנכונה מבין הטענות שלפניכם. שיפוע הישר f של x קטן מ-0, גדול מ-0 וקטן מ-1, שווה ל-0 או גדול מ-1. כדי למצוא את השיפוע של f של x, אנחנו זקוקים לנקודות האלה, ואין לנו אותם. מה שכן יש לנו, זה את הנקודות האלה של g. מבחינת התלילות, ברור ש-f יותר תלולה יותר מ-g. זה ברור שיותר קל לטפס על g מאשר לטפס על f. אם ניקח את f באדום, כן? f יותר תלולה מ-g, זה ברור לפי העין. ולכן השיפוע של f חייב להיות יותר גדול מהשיפוע של g. אז נמצא תחילה את השיפוע של g, ולפי זה נחליט גם על f. השיפוע של g ניתן למצוא אותו. יש לנו פה מספרים ברורים, 5 ומינוס 5. נתבונן במשולש הזה, ויש לנו את גודל אורך המדרגה חלקי רוחב המדרגה. גובה המדרגה הוא 5, ורוחב המדרגה הוא גם 5. זה בעצם משולש שווה שוקיים, ולכן השיפוע פה בכחול, דהיינו ב-G, השיפוע שווה 1, כי הפונקציה היא עולה, והיחס הוא 5 חלקי 5. אם אמרנו שהפונקציה f יותר תלולה, אז השיפוע של f חייב להיות גדול מ-1. לכן התשובה הנכונה תהיה תשובה 4. אם m שווה 1 בכחול, השיפוע יהיה גדול מ-1 באדום. וכאן הייתם צריכים להסתמך על העין בשיפוע, איזה שיפוע יותר תלול, ולפי זה לדעת שהוא יותר גדול מ-1, אפילו מבלי לדעת מה השיפוע. לא ניתן לדעת כמה השיפוע של f, אבל ניתן לדעת בוודאות שהוא יותר גדול מ-g, ולכן הוא יותר גדול מ-1.